איך לשגע אותו? הופה, אח, שאלה שאני אוהב. אתה, האחרים משתגעים כשאתה בציר הכוח שלך, זה הכול. אני לא, אנחנו לא מעניינים שהוא ישתגע, אנחנו רוצים שיח, שירדוף אחרינו. איך זה קורה כשאת בציר הכוח, כשיש לך חיים, כשאת מוכנה לוותר, כשאתה צומח, אז את מקסימה, והוא צריך להילחם על הזמן שלך, את המועדון שלא מקבלים אנשים כמונו, כמוהו, והוא מוכן, להת... הוא צריך להתעמד בשביל זה. ככה אנחנו משתגעים הגברים, כשאנחנו רוצים להגיע, להצטרף, ו... וזה קשה. זה קשה להצחק, כי יש לך חיים, ואתה אוהבת את הלבד שלך, וצריך להתאמץ בשביל להיות שם. לא כי אתה עושה משחקים, כי באמת טוב לך. כן, בבקשה. איך להתמודד בתחילת קשר עם גבר נמנע? אז בואו, אני לא כל כך אוהב את כל הנושא הזה של נמנעים, למה? כי זה כאילו נותן תירוץ. בואו, זה לא שהוא לא רוצה, הוא פשוט טיפוס נמנע. לא יודע, אני מכיר רוצה, לא רוצה וקצת רוצה. אז... בן אדם נמנע, הוא צריך, כשהוא מאוד רוצה, הוא ילמד לצאת מאורו הבעיה אם נמנע, שצריך להחזיק אותו קצר, כי אחרת הוא פטור, הולך לדרכו. בסדר, אז מצד אחד צריך להחזיק אותו קצר, הוא צריך להתאמץ מאוד, הוא צריך לרצות מאוד, ולא צריך לרדוף אחריו, ודבר שני, צריך לקבל שלפעמים הוא הולך למערה שלו. זה הדרך, אז שילך למערה, לא רודפת אחריו, הוא ישוב. אבל אם הוא לא מתאמץ, בכלל, הוא לא מספיק רוצה, זה לא אכפת לי אם הוא נמנע, ומה היה לו בילדות. אז תודה רבה. כן, בבקשה. טיפים לפרידה בימים הראשונים. אז הטיפ הראשון לפרידה בימים הראשונים הוא, שגם אם היינו רק כמה ימים ביחד, זה יכול נורא לכאוב. נורא לכאוב, כי יש חלום וצריך לוותר על חלום. אנחנו נאחזים באיזה חלום, זה יכול להיות נורא מקסים בכמה ימים. ונורא קשה לי, אז זה נורא כואב. וזה שהחברים אומרים לך, אבל כמה ימים יאללה, אני לא אומר לך. זה קשה. אבל מצד שני צריך להגיד, אני סך הכל נאחזת בחלום, עוד לא קרה פה כלום. ואני צריכה לשחרר את האחיזה, וחשוב שאני אלמד לשחרר את האחיזה, כי אז אני פחות יפחד. אני יכולה לצאת לחיים, לפגוש עוד אנשים. כן. איך להתמודד עם חרדת נטישה? אז עם חרדת נטישה, אני צריכה להיות במצב ש... כשנפרדים ממני, אני, מת... אני... יש לי כלים לקצר את התקופה הזאת של האבל ולחזור לעצמי. אני צריכה לבנות כלים, כלים של תמיכה, יש לך מטפל נגיד כמוני, יש לך חברות שתומכות, בת... את יודעת מה לעשות, את הולכת לעשות ספורט, את יוצאת, את יודעת איך לקצר את התקופה הזאת ולקצר את ה... את הולכת לעבוד עם המחשבות והרגשות, את יודעת לעשות את הנתק כמו שצריך, את יודעת איך לטפל בעצמך כשעוזבים אותך. את יודעת לטפל בעצמך ולחזור לציר, ואז את לא כל כך מפחדת, אז נוטשים כואב, מתקדמים. הייתי, היינו בקשר שבועיים ופתאום נעלם, אני לא מצליחה להבין למה. אז בואו תראו, אה, השאלה היא לא למה, השאלה היא מי שנעלם, הוא מוסר לנו איזשהו מסר. אני לא רוצה, אני לא רוצה ואני לא רוצה אפילו להסביר למה אני לא רוצה. אז זה מתחת לסטנדרט, ואז לכן צריכים ללכת, והשאלה היא רק איזשהו רצון להמשיך להתעסק בזה. בוא, זה לא משנה למה. אתה כתבת את המכתב הזה, אז אני לא רוצה יותר. כן. איך לפעול מהראש ולא מהלב? בוא, אני לא אומר לכם לפעול מהראש ולא מהלב. תאהבי, אבל תאחזי. זה אותו דבר. תאהבי, תתאהבי ביום הראשון, זה נפלא, תזרמי, תחיי את החיים, תני לחיים לגעת בחיים. אין שום בעיה, תהיי עצמך. אבל אם מישהו לא רוצה, תשחררי. לעזוב. לעזוב, זה לא קשור לאהבה. זה לא קשור לאהבה. זה יכול להיות מהלב, אבל אתה צריך להיות נחוש כשצריך, זה הכל, נחושה. Okay. קשה לי להמשיך בלי לדעת למה, זה בהמשך לשאלה הקודמת. קשה לי, אבל אני אמשיך. <laughs> המיינד שלך רוצה לדעת למה, אז מה? אז מה אם הוא רוצה? אז מה, תגידי חמוד, אנחנו לא נדע למה, ואנחנו נמשיך. קשה לי, החיים קשים. אבל צריך לעשות את הדברים הנכונים. כן. מה הקטע של נרקיסיסטים להמשיך לנסות למרות שזה נגמר? או, oh, אז זה לא אכפת לי מה הקטע שלהם. מה הקטע שלך לפתוח להם את הדלת אחרי שזה נגמר למרות שהם היו נרקיסיסטים ולא היה טוב איתם? בואו ניקח את זה הכוח. מה הקטע שלי? למה אני מאפשרת את זה? למה אני עדיין מאמינה שיהיה בסדר? למה אני פותחת לו לא את הדלת? סגרי את הדלת. לא אכפת לי מה הקטע שלו. השאלה היא מה הקטע שלי, זה כבר צריך כוח. כן. איפה מוצאים גברים התכונות שלך? אז בואו אני אגיד, פעם מישהי התקשרה אליי ושאלה אותי, אמרה לי, תראה, אני בחורה בת 50, עשיתי עבודה מאוד חזקה עם עצמי, ואני עכשיו במקום עם המיניות שלי מדהים. אני אז התקדמתי, המיניות שלי נהדרת. אז אמרתי לה, אז בהצלחה. היא אמרה, לא, אבל יש לי בעיה. מה הבעיה? אין גברים ברמה שלי. אני לא מוצאת גברים בליגה שלי. אז אני אמרתי לה, כשאת, כשבן אדם מאוד מתקדם, כשאתה מתקדם רוחנית, כל האנשים נראים לך אחלה. עדה לי למה, כולם נראים לו מעניינים. אז כשאתה רוצה אנשים עם תכונות מאוד מיוחדות, זה אומר שאתה מרגיש לא בעל ערך, כי מלכת אנגליה יכולה ללכת עם הגנן. אז תפתח את עצמך, ואז לא תדרוש כל כך הרבה מהאחר. סתם שיהיה כיף בבדיחות קרש, שיהיה נחמד, כן. איך אני מבדילה אם אני רוצה ספציפית אותו את תשומת הלב שהוא נותן לי? אוקיי, אז זה צריך להיות יותר מודעות ברגע. הרבה אני פוגש נשים שאומרות לי, וואלה, אני, איך הוא עזב אותי, אני לא יודעת מה לעשות עכשיו וזה. ואני מברר איתה ואני אומר, רואה בסוף שהיא בעצם לא כזאת אהבה אותו. את לא מדברת על אהבה, את מדברת שהוא היה נחמד לילדים. שהיה, לא היה משעמם איתו, הוא עשה כלים, אבל איפה משהו בהרגשה, במגע שנגע בי והרגשתי, לא, לא היה את זה. בעצם לא כזה אהבת אותו, אלא נאחס בו. אז את זה, כשאנחנו במודעות אנחנו יכולים לשים לב. האם אני באמת רק נאחזת את בכל מיני דברים, או באמת קורה פה משהו אחר? כן. היינו בקטע... אמר שלא יכול קשר רציני, אחרי זה מה שיש לו חברה, אחרי שהוא היה מתקשר, לא עניתי. אני חושב ש... שזה... עשיתי בסדר? ברור שעשית בסדר. <laughs> לא מסוגל בקשר רציני, כבר אמרתי, זה לא מסוגל לקשר רציני. איתך? אמר אחרי זה שיש לו חברה, אחרי שהוא היה מתקשר... כן, אז הוא לא רוצה קשר רציני, הוא לא פנוי, את לא בסדר עדיפויות, יש לו חברה. למה את רוצה להיות במקום כזה? טוב מאוד שלא ענית. כן. אני מרגישה שקשה להיפתח לזוגיות, אף על פי שאני מאוד רוצה, אבל כבר לא מרגישה שיש מישהו בסטנדרטים שלי. קודם כל, תמיד יש יש כל כך הרבה אנשים, יש תמיד. כשאחלה להיפתח, את צריכה לברר ממה את פחדת. מה המחסומים שלך? על זה צריך לעבוד. מה המחסומים שלנו לזוגיות? ממה אנחנו מפחדים? מה...